שלום לכם. לכל פוליטיקאי יש צוות יועצים קרוב שעליו הוא סומך ושאיתו הוא מתייעץ, הצוות הזה נקרא צוללת. השבוע אנחנו נהיה הצוללת של מפכ"ל המשטרה, שעדיף לעתים שייתן לשחיינים המיומנים שלו לחתור קדימה ולא להיות השחיין המוביל. שלום לאבי אשכנזי, בירה ברדוגו, מזל מועלם וטל אשכנזי. אנחנו נהיה הצוללת של מפכ"ל המשטרה רוני אלשיך, שנוהג כדברי ז'בוטינסקי, ששקט הוא רפש, רק מה שלפעמים זה בדיוק ההפך. בסוף השבוע נקראתי בדחיפות לדיון אצל מפכ"ל המשטרה רוני אלשיך. אסכם את הדיון במילים שלי. איך מנווטים את הספינה הזאת במים סוערים אל חוף מבטחים, בלי לאבד את הטובין שעל הסיפון? דבר ראשון אמרתי לו, נמנעים מזעזועים על הספינה עצמה, ושומרים טוב טוב על הסחורה. ואני שואל אתכם, האם רוני אלשיך מזעזע את הספינה שלא לצורך? אבי, נתחיל איתך. רוני אלשיך, אני לא בטוח שהוא מזעזע את הספינה שלא לצורך, אני חושב שרוני אלשיך מתמעמה להגון בנמל עם הספינה. יפה. ורצו היה שכבר יזוז, יביאו את ההמלצות, יביאו את כל העניין הזה. זה לא תלוי בו, אבל אבי. אוקיי. זה היה תלוי בו בחלק מהזמן. כן. אני חושב שהוא כבר, עם השכות הזאת של החקירות, אוקיי. עד אינסוף, היא כבר מתחילה להזיק את המשטרה. אוקיי. אני חושבת שאני מסכימה לחלוטין עם אבי, ובמקום זה הוא פשוט נתן רעיון שערורייתי בעיניי לאילנה דיין, שכמובן כולנו צפינו בו, הלסת שלי נשמטה מרוב תדהמה, ועד עכשיו אני בעצם מזועזעת, כי אני לא יודעת מה יותר גרוע, האם ראש הממשלה שהוא כיוון אליו, אכן שלח חוקרים לחקור את החקירה, ואם הוא למה הוא... זאת אומרת, כל הסיפור הזה עדיין הפה שלי פעור בתדהמה. מזעזע או לא מזעזע? אני שותפה לבהירה. אבל זה לא פעם ראשונה שאני מזדעזעת מההתנהלות התקשורתית, הציבורית של... אבל יש פעם ראשונה ששותפה לבעיר. כן, בדיוק. וגם זה אירוע, השתמשת קודם בהקשר אחר, זה אירוע מכונן בסאגת פרשיות נתניהו. אני חושבת שהוא זיהם את המרחב הציבורי, מפכ"ל, זה לא התפקיד שלו. הרגשתי שעומד בפניי פוליטיקאי, יריב של ביבי, מה אתה עושה בכלל? תביא את ההמלצות. תעשה מסיבת עיתונאים, תענה על השאלות. אוקיי, גם על זה לדבר, אם נפרסם או נפרסם. ואני חושבת שפה חוסר ההבנה התקשורתית שלו, הוא מנוהל בידי אנשים שלצערי לא מנהלים אותו נכון. כל הפגישות האלה עם עיתונאים, 40 פגישות במשך שנה. מה זה? חברים, נמשיך עם זה. שיעבוד, מה זה כל התדרוכים האלה? אני חושב שבטווח הקצר הרעיון הזה היה טעות, במיוחד העיתונאים. העיתוי של הרעיון הזה, יכלו לחכות שבוע, אבל... לא, לא, אתה יכול לעצות, עזוב, שבא מפכ"ל לאילנה גם לעובדה, עם כל הכבוד, אתה יכול להגיד, זה לא יהיה עד, הוא מכיר את לוח הזמנים יותר טוב ממנה, אחד. בטווח הארוך אני לא בטוח שזו הייתה טעות. תקשיבו, המהות של הדברים שאלשיך אמר ברעיון, 100% חותם עליהם. הטון שלו, הסגנון שלו, הוא ככה קצת קשה לעיכול. חותם על כל מה שאומר, ותכף נדבר על זה. מה שאני רוצה להגיד, שאני חושב למה אני אומר שבטווח הארוך או בטווח הבינוני זה כן טוב? כי לא יכול להיות שתוקפים את המשטרה ומשטרה שותקת. הרי אחרי שהתקפו את המשטרה, התקפו את היועמ"ש. אחרי שהתקפו את היועמ"ש, התקפו את בית המשפט. הכל דבר דבור על אופניו. לכן אי אפשר לעבור בשתיקה על התקיפות האלה. התקיפות האלה התחילו של ביבי לפני הרעיון של אלשיך ולא אחריו. אנחנו אבל לא שאלנו רק על התקיפה, אלא העניין של מה שהוא דיבר בהיריון בעובדה, ונראה את זה, החוקרים שחוקרים את החוקרים. בואו נראה. אמרתי ציבורית שיש לחצים על גורמים שעוסקים בחקירה. שמנסים לאסוף חומר על שנים בכירים? נכון. שמסתובבים סביב החוקרים אנשים שהם רכרכים. סביב משפחתם? בשטח משפחתם. כאשר זה קרה אבל בפועל. אבל מסביב משפחתם כדי להבין אינפורמציה על הקצינים האלה? כדי לאסוף אינפורמציה על הקצינים. זה אומר שמתחילים לשאול שאלות על חוקרים של המשטרה, ומסתובב סביב שכניו, ואנחנו יודעים לומר שזה גורמים שהם... זה מקצועם, לצורך העניין. ויודעים לומר שהם מחוברים לפוליטיקאים? זה לא אמרתי. אמרת גורמים רבי כוח. אמרתי שגורמים רבי כוח, מפני שבסוף אנחנו יודעים מי זה הגורמים האלה, וככל הנראה מישהו צריך לשלם להם. כן, מנחם לזר מחברת פאנל שאל עבורנו, האם המפכ"ל עשה נכון שהתראיין לתוכנית עובדה טרם סיום החקירות של ראש הממשלה? עשה נכון 18%, זה כלל הציבור. לא עשה נכון 57%. לא סיימנו עוד. האם אתה מאמין לדברי המפכ"ל שגורמים רבי כוח מעורבים בתיקי ראש הממשלה, שמעורבים בתיקי ראש הממשלה, אספו מידע על חוקרי תיקי נתניהו? מאמין 48%,
לא מאמין 21%. סתם, אני אתחיל איתך. לא, אז אני אתחיל איתך. יכול להיות שהציבור, הציבור כן. הוא מאמין לו, הציבור. אבל השאלה, גם אם הציבור מאמין, האם נכון הדבר הזה שהוא אמר? לא, הציבור אמר אחד, אני מאמין לך. שתיים, לא היית צריך להגיד את זה. אני רוצה להגיד לכם משהו, תקשיבו. בסוף אנחנו בניו סייקל נורא נורא יפה, שתצאנה המלצות, אז מה? מה ביבי יגיד? המפכ"ל שמאלן, הוא רוצה להפיל ממשלת ימין? אתה יודע מה הבעיה שלי? למה אתה חושב שהוא צודק? תגידי את כל הבעיות שלך. למה אתה חושב שהוא צודק? אני חושב שצודק משתי סיבות. אני מאמין לו. רגע. יש שני דברים. אחד, האם זה נכון או לא נכון? האם זה נכון? רק רגע. רגע. שני דברים. בבקשה. שני דברים. האם זה נכון או לא נכון? דבר אחד, אנחנו לא דנים פה בזה. והאם זה נכון לומר את זה? או לא לומר את זה. ואתה אומר, זה גם נכון לומר את זה. אני לא חושב שזה היה, שזה הדבר הכי חשוב שהוא אמר, אבל מי שאמר את זה, זה לא כזה נורא, אני לא רואה בזה כזה טרגדיה. זה לא נכון. תראו, חבר'ה, על מה אנחנו מדברים פה? זה האיש שעומד בראש אכיפת החוק בישראל, הגוף שאוכף את החוק בישראל. אתה, יש לך את כל הכלים... ראש המשטרה, לא ראש אכיפת החוק. אוקיי. ראש אכיפת החוק זה היועץ המשטרה. אז הוא אמר גורמים רבי קורולר בגלל... אתה לא צריך להגיד שום דבר. לך יש את היכולת, אם שיש לך אינפורמציה, ללכת ולחקור אותה. אתה לא צריך אישור ממני. בדיוק. אני חושב, החוק בכלל... אתה לא יכול לזהם את האווירה הציבורית. יש פה אזרחים, ולא רק ראש ממשלה שנחקר. יש פה אותי ואותך וכל האזרחים. מה יהיה מחר? מה זה? חברים, אני חייב להגיד משפט. קודם כל, מפכ"ל המשטרה עשה טעות שאחת מבצעית, טקטית, הוא היה חייב ברגע שהגיע המידע, החשד לגבי חוקרים פרטיים או כאלה ואחרים, לשלוח את יחידות העיכוב, שתעקוב אחריהם, להפעיל, ללכת לבית המשפט, הוציא צווי חיפוש למסעדה. זה היה חייב לבצע את זה ולבצע חקירה. אגב, החוק מחייב את המשטרה לקדם חקירה כזאת על פני חקירת ניסוח החקירה הבסיסית. אז הרי הגענו פה למסקנה. הגענו למסקנה אחת, שהייתה טעות בדברים שלו, שתיים אתה אומר, צריך לחקור. טעות מבצעית שלו. טעות בשיקול הדעת שלו מבחינת מבצעית. איך הוא יכול לתקן את זה? עכשיו, לגבי הסוגיה שאם הוא כן הופיע בעובדה או לא הופיע בעובדה, תראה, משהו לא היה עושה, גם אם זה היה אחרי ההמלצות, אז היו באים ואומרים, הוא בא ולכלך על ראש הממשלה. אם היו באים ואומרים, בשבוע הבא, לא מאריכים לו את השנה הרביעית, או היו באים ואומרים, הנה זה הנקמה שלו, על זה שהוא לא האריך לו את השנה. לא צריך לדבר בכלל. כל מה שהוא לא היה עושה, היו באים ומשחילים את זה בסביב העניין הזה. אני חושב שהשיקול של הבחור, של המפכ"ל המשטרה, היה רגע לפני ההמלצות, הנה אני שם את הדברים על השולחן, חבר'ה, זה שתדעו, מיישר קו, יום שלישי, כלומר מחר, היה צריך להיות ההמלצות, דחו אותם בגלל אותה בגץ, כן. אבל בשורה התחתונה, בפינאלה, זה מה שהוא התכוון לעשות. הוא תכנן את זה כבר מראש, כבר בהחלפת המפקדים בתל אביב, הוא קרא לצוות של... במילה אחת, זה הצליח או לא הצליח? מה הצליח? התכנית שלו. בטח שזה חודש שאנחנו מדברים על זה. לא, זה לא תיאור, זה לא תיאור. זה היה שכל המדינה מדברת על זה. יש לו הישג עיתונאי מרשים של אילנה דיין. מסמך, שתקרא לנו לייעוץ, אילנה, אנחנו נבוא. סבבה, אז יש לנו, בוא נפריד. מבחינת המפכ"ל, מה כוח מבריק בזה? הוא שיחק לידיים של נתניהו. מה הוא צריך לעשות קדימה עכשיו? מה הוא צריך לעשות קדימה? הוא צריך להחריש. המשכיל בעת הידום, יש לו פוזיציה מאוד רצינית וכולנו נרצה לשמוע אותו. בעיניי זה שמפכ"ל נותן רעיון כזה על קורסה בביתו וצפיתי בזה פעמיים, עם כל הניואנסים והרמיזות האלה, הוא לא ראש בראש מול נתניהו. הוא לא, הוא התבלבל כבר מישהו. תסיימי את המשפט, רגע, קני אבי. זה שנתניהו מתאמר במשטרה, רודף אותו. תכף נראה את הדברים האלה גם. הוא צריך לשתוק. בואו נראה שנייה, רגע, מיד. רק אבי, אנחנו הולכים להתנהל. יש זמן לכולם, שנייה בבקשה. בואו נראה עכשיו, זה לא רק ראש הממשלה, גם הפוליטיקאים. בואו נראה איך הם מגיבים על הדברים. לבוא ולהגיד שהמשטרה תהיה גם החוקר, גם התובע וגם השופט, זה לא המדינה שאני רוצה לחיות בה. אני קוראת ליועץ המשפטי לממשלה לפתוח בחקירה מיידית של הנושא הזה. אם אכן זה נכון, וראש הממשלה שלח חוקרים פרטיים, זה חמור ביותר, ויש לנקוט בכל האמצעים הנגזרים מכך. אך אם הדבר הוא לא נכון, יש כאן עננה כבדה כנגד ההתנהלות
בחקירת ראש הממשלה. משטרת ישראל לקחה אירוע בעצם שלא קיים, והפכה אותו לאיזשהו אירוע פלילי קיצוני, כבר שנתיים היא מטלטלת את כל המדינה, ומה שנקרא, בסוף צריך לבוא עם הצייד, אז חייבים לחזור עם משהו, מה לעשות? אחרת, מה נסביר? מה שקרה, שלדעתי המפכ"ל בסופו של דבר הוא בא חדש לארגון, ולכן הוא התחיל לאמץ אותם, במקום לשנות את הארגון, אז הוא התחבר אליו ובעצם נתן לו את הגיבוי. אגב, להיות בפריז ולדבר נגד המפכ"ל זה רעיון לא רע. חסר פה דובר אחד, דוד ביטן מלהקת המעודדות, שהיה לאורך כל השנה. הוא בשתיקה עכשיו. הוא עכשיו בשתיקה, אבל הוא היה חסר. המשכנו לשאול באמצעות מנחם לזר, האם אתה מסכים או לא מסכים לטענות נתניהו על אובייקטיביות החוקרים? אני הולך כללי, כלל המשיבים, 40% מהציבור מסכים, 40% לא מסכים עם דברי נתניהו, שהחלוקה הפנימית היא די ברורה, אנשי השמאל והמרכז, 20% מהם מסכימים, 60% מהם אנשי הימין לא מסכימים, והפוך, לא מסכים לדברי נתניהו, שמאל 63%, ימין 20%. זה הבלוף הכי גדול, תראה, תקשיב, יש פה ספין על ספין על ספין. הרי בסך הכל החקירה הזאת מתנהלת על פי ראיות. יש ראיות או אין ראיות. אתה מביא ראיות לכאורה על ביצוע עבירה, או שאתה לא מביא ראיות לכאורה על ביצוע עבירה. זה לא רלוונטי בכלל מה החוקר חושב, מה החוקר, איך החוקר קם בבוקר, ומה הוא חלם בלילה, ומה הוא רוצה, ומה הוא לא רוצה. זה גם לא חוקר אחד, וזה גם היחידה, היחידה גדולה, ויש עליה גם פיקוח של הרבה מאוד מדרגים למעלה, כולל היועץ המשפטי ופרקליטת המדינה, פרקליט המדינה. זאת הטעות שלו אולי. אבל זה ספין על ספין על ספין. עכשיו באים ומביאים פה את להקת המעודדים של ראש הממשלה שבאים וזורקים את העניין הזה סביב. שנייה, במשך שנה שלמה, במשך שנה שלמה, אנשי משטרה, אני לא מדבר איתך עכשיו על הקצינים הבכירים, אני מדבר איתך על השוטרים הרגילים, הפשוטים, שמחר בבוקר יוצאים לבצע אכיפה בכביש ורושמים דוחות על אופניים חשמליים, או על נהג שחצה באור אדום, או לתפוס גנב, או שודד. בסוף, כשהם באים ורואים את צמרת המדינית של מדינת ישראל, מראש הממשלה, דרך להקת המעודדים, יורדים על המשטרה, נוקטים צעדים כנגד המשטרה, אפילו את האוכל רוצים לקחת לשוטרים את החמגשיות שלהם, אז בסוף איך אתה רוצה שאותו שוטר יתמודד מול האזרח ביום יום, איך הוא יגיב מול העבריין הקטן, ולכן טוב עשה המפכ"ל שבא ותמך בשוטרים שלו ועמד מנגד לראש הממשלה ונכנס איתו לזירה לקרב אגרופים, ככה היה צריך לנהוג מפכ"ל, מפקד, מנהיג של ארגון. אומר אבי, המהלך היה נכון, אנחנו עם הפנים קדימה, אנחנו כבר אחרי זה. כן, עכשיו איך, מה לא, אני רק חייבת להגיד שכמו שאמרנו שהמפכ"ל היה צריך לסתום את הפה, אני חושבת שגם ראש הממשלה, תסלחו לי על הגסות, היה צריך לסתום את הפה. כן, זאת אומרת, שניהם ביחד. הוא לא הנושא. כן, הוא לא הנושא, אבל הוא... תתפקי בעירה, הוא לא הנושא. אוקיי, אני אתאפק, בסדר, אני אתאפק, הוא לא הנושא. תראה, למשטרה יש דבר אחד שעומד לזכותה, זה באמת, כמו שאומרת, זה העבודה שלה. העבודה שלה צריכה לדבר בעד עצמה. זאת אומרת, אם הם יגישו... תעצרי רק לשנייה, אני אראה לכם עוד שאלת סקר, ואחרי זה תמשיכי, בדיוק עונה לעניין הזה. באופן כללי, אם אתה סומך או לא סומך על המקצועיות של משטרת ישראל, סומך 49%, לא סומך 49%. זאת אומרת, חברים, יש פה מצב. נכון, אבל זה אגב, אז אני רוצה להוסיף בעניין הזה. לא קשור רק לזה, בשנים האחרונות האמון של הציבור במשטרה הולך ויורד. לא רק בגלל הפרשייה. הוא יורד בכל המוסדות. בכל המוסדות הציבור. אבל האמת היא שמבחינת האזרח הפשוט, המשטרה היא באמת בעייתית, לא בגלל המלחמה עכשיו על ביבי, אם הוא אשם או לא אשם, אלא בגלל שכשפורצים לו לבית, אין לו שוטר שיגן עליו. כשגונבים לו רכב, אין לו... אז זה בדיוק העניין. לכן, שהאמון במשטרה במובן הזה הוא כרגע לא בדיוק משקף את סך הכל רמת האמון. המשטרה צריכה לעשות את העבודה שלה, תמיד יהיו לתוקפים, תמיד יהיו למבקרים. העבודה שלה היא הנכס שלה, היא האוצר שלה, היא המדברת, להתמקד בעבודה. אני רוצה להגיד גם לבירה וגם למזל, תראו, הזמנים השתנו. ילד, אתה רוצה להגיד? גם לך, לא, אתה מסכים איתי בעניין. מה עכשיו יש לך מפכ"ל שחן, כוכב ריאליטי. אבל הזמנים השתנו, אבל הזמן רץ, כן. הזמנים השתנו. מה זה אומר שהזמנים השתנו? אם פעם לא היה עולה על הדעת באמת, שהמילים לא היה עולה על הדעת, היו באמת, היה להם תוקף, לתקוף את המשטרה, לתקוף את מוסדות השלטון, לקעקע את כל הממלכתיות רק כדי לצאת חי, לצאת טוב מאיזה עניין. לא אולמרט, לא שרון, רק הצו, לא נכון, לא תקפו את המשטרה, לא תקפו את הפרקליטות, לא תקפו את היועמ"ש, וחכי ותראי מה ביבי יעשה, הוא גם יתקוף את בית המשפט. מה אני רוצה לומר? רגע, רוצה לומר, שזמנים משתנים, גם האמצעים שאנחנו מגיבים בהם משתנים.
מסה אלשך, יכול להיות שהוא לא עשה את זה באופן מושלם, אבל הכיוון הזה הוא כיוון טוב. אתה תתקיף את המשטרה, אתה תשלם מחיר, אני אגבה ממך מחיר במרכאות תקשורתי, לא חלילה אתה את החקירה. וביבי צריך להבין את הדבר הזה. עכשיו אולי בטווח הקצר, אתם רואים פה איזה ספין, אולי זהם את החקירה וכל זה, בסוף הממצאים יהיו, ואף אחד לא יוכל לטעון לא על אלשך ולא על מנדלבליט, שהם רוצים להפיל ממשלת ימין, הם שני מינויים של ביבי. קדימה, אוקיי. צר לי לשמוע את הדברים האלה, יש משטרה, זה גוף מקצועי. כמו שאתה אומר, הראיות זה הדבר הכי חזק. מה בער לו לעשות את זה שבוע לפני? היה יוצא גדול, בא מפרסם את המסקנות שלו, מדברות בעד עצמן. מזל, אנחנו קדימה, אנחנו אחרי זה. מה הוא יכול לעשות? הוא צריך לצמצם דברת, ופשוט לעשות את מה שמוטל עליו לעשות, בלי לדבר, בלי להיות בפרונט. בעיניי, כל מה שהוא עשה זה מלחמת אגו, הוא נגרר לאיזושהי מלחמת אגו שמתקיימת גם כעת, מכיוון שהוא לא חוזר בו, והוא ממשיך לתקוף. מה לעשות פה? זה אני מצפה לשמוע את העובדות בצורה מסודרת. בעיניי רעיון עיתונאי, זה לא רציני, והוא יכול, אני מקווה מאוד בשבילו שמה שהוא אמר זה נכון, ואפשר יהיה להוכיח את זה, כי אם לא זה... אוקיי, שנייה, גם אנחנו נסחפנו לספין, אבל בסוף יש חקירה ויש המלצות. בואו נראה את הדברים של אלשיך מתקופה קצת יותר מוקדמת, וביבי מהשבוע. אנחנו בישורת האחרונה. מה המשמעות? המשמעות של זה שאני מניח שתוך מספר שבועות הסיפור הזה נגמר מבחינת המשטרה בכל מה שאנחנו חוקרים כרגע. רבים מכם שואלים מה יהיה. אז אני רוצה להרגיע אתכם. לא יהיה כלום, כי אני יודע את האמת. מדינת ישראל היא מדינת חוק. החוק אומר שמי שקובע אם יש ראיות לכאורה נגד ראש הממשלה זה היועץ המשפטי לממשלה, והוא מתייעץ עם פרקליט המדינה. פרקליט המדינה אמר רק לאחרונה בכנסת שכמחצית מהמלצות המשטרה מסתיימות בלא כלום. אז אל תהיו במתח. המלצות יהיו, שלטים בנוסח ביבי השם עד שתוכח חפותו, גם הם יהיו. לחצים פסולים, גם הם יהיו. אבל אני בטוח שבסופו של יום הגורמים המשפטיים המוסמכים יגיעו למסקנה אחת, לאמת הפשוטה. אין כלום. אוקיי, לפני שאנחנו פונים אליכם, שאלנו שוב באמצעות מנחם לזר, האם אתה מרוצה מתפקודו של המפכ"ל רוני אלשיך? 44% מרוצים, 32% לא מרוצים. ציון לא רע בכלל. גם אני חושב, 24 לא יודעים. שאלנו עוד שאלה, והיא מעניינת, האם נשקפת סכנה לעצמאותה של המשטרה בכל הקשור לחקירות אנשי ציבור ופוליטיקאים, בעקבות הדברים ששמענו? נשקפת סכנה 42%, לא נשקפת סכנה 40%, אני רוצה שתגיב על הדברים האלה, ואני לוקח אותך לעוד שאלה. אולי עכשיו, לעוד תהייה, עכשיו שהם עומדים להגיש המלצות ומסקנות, ויש כל מיני שמות, יש המלצות ויש מסקנות ויש סיכומים, אולי שיגישו את זה ליועץ המשפטי, בלי לפרסם, ושהיועץ המשפטי יחליט. תראה, כששאלו את המפכ"ל לאחרונה, האם מדינת ישראל היא מדינה מושחתת, אז הוא אמר לשוטרים שלו, כל עוד מאפשרים לנו לבצע חקירות, אנחנו לא מדינה מושחתת. וזה נקודה, וזה נקודה מאוד, ריטמן לא מושחת, וריטמן עשו לו קופה. ריטמן, עם כל הכבוד, זה המקרה היחיד שהבן אדם לא עומד לדין, אבל כולם שופטים אותו. בקיצור, לפרסם או לא לפרסם? בוודאי שלפרסם, אנחנו חיים במדינה דמוקרטית, במדינה ש... גם המלצות וגם הסכמות? הכל מהכל, כדי שהציבור ידע מה העמדה של המשטרה, מה העמדה הסופית של היועץ המשפטי לממשלה, ואם יש פער בין העמדות האלה, יתכבדו לצדדים ויסבירו את הפער ביניהם. כרגע אנחנו חייבים, אנחנו כמדינה, לדעת אחרי שנה ומשהו שחוקרים, מה הגיעו המסקנות של החקירה, מה יהיה בעתיד. זה כבר בעיה של היועץ המשפטי, וגם הוא צריך להסביר אם כן ולא ואת כל הדברים. אני לחלוטין תומכת. אני אומרת לכם, גם זה שערוריה. אנחנו מדברים כל הזמן כאילו נגד המפכ"ל, וזה לא כך. אנחנו פשוט לא רוצים שישחק לידיים של ראש הממשלה מה שהוא שיחק לידיים של ראש הממשלה, כי זה ראש הממשלה היחידי שתוקף את הרשויות. לא, כי לכן חייבים לפרסם מילה ומילה, עוד טג טג, ואחר כך אם מנדלבליט יחליט אחרת, הוא יצטרך גם להסביק עוד טג טג. נכון, כי ראש הממשלה הזה הוא היחידי. זה בסמכות היועץ המשפטי לאשר פרסום מסקנות וסיכומים. לא במקרה הזה. אז אני פה הייתי מדליפה, במקום להדליף את הדברים שהוא אמר לאילנה דיין, הייתי מדליפה את הדבר הזה. מבחינת המשטרה להוציא הכל חוצה. להוציא הכל
הכל שלה עד הסוף. להוציא את זה כמה שיותר מוקדם, יותר טוב, לא צריך להתעכב, אם יש בגעת צריך לענות, ברור. אבל לא להתחשב במצב ביטחוני כזה או אחר, המצב שנוצר חוסר בהירות, חלק מהתשובות שאנחנו מקבלים, ויש בהם דיסוננס וכל מיני, כן, זה כן, מראה לא. על כך שהציבור לא יודע לא. בדיוק מה קורה, ואין כמו ראיות, אין כמו חומר חקירה כדי להעיר אותנו. הציבור לא צריך בוודאי לאהוב את המשטרה, הוא צריך להאמין לה, אבל אני רוצה להגיד משהו, משהו כן. על, חומר, על חומר חקירות. צריך לה, פעם אחת ולתמיד לעשות סדר, המשטרה לא ממליצה, המשטרה אומרת, איך נראה סיכום חקירת המשטרה? היא אומרת, נמצאו ראיות לכאורה להעמיד את פלוני על עבירת שוחד. לא נמצאו ראיות לכאורה להעמיד את אלמוני על עבירת זו וזו. היא לא אומרת, אנחנו ממליצים להעמיד. עכשיו, הדבר הזה התפרש מכל החוקים שניסו לחוקק כהמלצות. הפרקליטות, היועץ המשפטי, לוקחים את הדברים האלה ואומרים, אוקיי, סבבה, נמצאו ראיות, אז קדימה, בוא נעמיד לדין. ככה זה עובד. עכשיו, אני בהחלט מסכים שהחומר, אין ספק הרי שהחומר ידבר בעד עצמו. אנחנו נראה, ואלשר גם נתן לנו פרומו על הדבר הזה. תמימו דעים בעניין הזה. חכו, תראו מה יוצא, זה מדבר עצמו. זה גם משפט שלא בטוח שהחכם מאוד אמר. עכשיו, זה אומר שהוא כבר יודע בקטע הזה, הוא יודע טוב מאוד, הוא דיבר אחרי הדיונים, הוא מכיר כל עוד. והדברים ידברו. הוא צריך, אבל, ואני חושב שצריך להרחיב יותר את האופן שבו, אבי, אתה נגעת בזה קודם, שהוא מגן על השוטרים ועל המשטרה. הנושא של גיבוי, הוא הגיב, כמו שהוא הגיב, לא רק כדי לחזק את הראיות שיש או שאין נגד נתניהו, אלא הוא הגיב כדי לתבוע את עלבונה של המשטרה. ותגיד, המשטרה לא תהיה אסקופה נדרזת, אף אחד לא ייכנס בה, נחקר אסור לו. יכול להיות, יכול להיות, והוא גם בן אדם, איך הוא אמר, גם השוטרים הם בני אדם, וגם הוא בן אדם. לקראת סיכום. ולכן הוא הוכיח שהוא בן אדם. לקראת סיכום, גם ארץ נהדרת חושבת שלמשטרה יש בעיה, בואו נראה. למה אתה לא מדבר על המהפכה שאנו עושים במוקד 100? איזו מהפכה? מהפכה טכנולוגית. כן, אני באמת מקווה שהשינויים האלה באמת יעזרו לתפקוד של מוקד 100, שקשה לאחרונה גם בפרשת המחבל מדיזנגוף. שיפרנו את המצב שם, שים לב. אוקיי. משטרה, שלום. על המשטרה, רק ברבים, סכין וסועק, אללה הוא אכבר. מי זה נשמע כמו פיגוע? כן. נו, אז את הקייס הזה פענחנו כבר. שיהיה לך יום. מה פענחתם? תשלחו ניידת. אין בעיה. בואי נפתח תלונה מסודרת. שמך. קרין. שם המחבל? מה? אני לא יודעת! אז איך אני אמורה לעזור לך? לעבור בן אדם בן אדם בשטחים ולשאול, סליחה, זה אתה? תקשיב, את עושה צחוק? תשלחו עכשיו מישהו לרחוב מטלון! אין בעיה. חברים, אנחנו לסיכום, כל אחד חצי דקה, האם הוא צריך להמשיך להשקיע בעיתונות כמו שהוא עשה, או להשקיע בתוך המשטרה ולעזוב לחוקרים שלו את העבודה? כי אולי אני רוצה כמה שיותר חומר לקבל. לא, אבל אנחנו פה בחוזה. תראה, אין ספק שהוא צריך גם לשדר כלפי חוץ וגם כלפי פנים. המשטרה, הכוח שלה הוא מהאזרחים, מהאמון של הציבור בא, ואי אפשר לספק לקבל את האמון הזה, מבלי לשווק את המוצרים שלך כלפי הלקוחות שלך שהם האזרחים. ולכן הוא גם צריך להמשיך ולעבוד ולפנות לאזרחים, לא רק פנימה לתוך המשטרה. אוקיי. את התקשורת בוודאי הוא היה צריך לעשות אחרי ההמלצות ולא לפני ההמלצות, ואני חושבת שאחרי ההמלצות הוא כן צריך לצאת בצורה גלויה, פומבית, מסודרת, מה עשינו, מה היה, חוקרים, כך וכך, שעות, מסמכים, השד יודע מה, כל מה שצריך כדי לתת תמונת מצב מלאה לחומר שהוא מגיש. Okay. זה היה המקום הנכון לעשות את זה, לא עכשיו, הוא יכול לעשות את זה בעוד שבועיים או שבוע בצורה מסודרת. טל. זה שהוא לא יצא לתקשורת אצל אילנה דיין, גם מבחינת כל הדברים שהוא אמר, וגם מבחינת העיתוי, זה עדיין לא אומר שלא צריך לצאת נכון. התקשורת. כלומר, בוא נבדיל רגע בין אוקיי. הדברים. צריך לעשות את זה יותר טוב. דרך אגב, אני חושב, באוברול, זה כן הייתה הופעה טובה. באוברול שלה, ובטווח הבינוני, ואורך אנחנו נראה את זה. אבל בסדר, אז זה משהו רגיל, זה אוקיי. מכה קטנה בכנף רגיל. אבל הקונספט הזה שצריך לצאת לתקשורת והמשטרה צריכה לדברר את עצמה גם באמצעות הבכירים ביותר, גם באמצעות המפכ"ל, הוא קונספט נכון. המשטרה צריכה לתבוע את עלבונה, לא צריכה לתת לאף נחקר בכיר ככל שיהיה. יש הבדל בין לתבוע את עלבונה לבין לצאת לתקשורת בכלל. להילחם חזרה, לא, זה לתבוע את עלבונה. בכיר ככל שיהיה לא צריכה לתת לאף פוליטיקאי, לאף נחקר, להתאמר בה, היא צריכה לתבוע את עלבונה, והיא צריכה, הכי חשוב, להגן על השוטרים ולתת להם גב וקרדיט על העבודה שהם זה עושים. זה ככה לא מגינים על שוטרים. אני שמה במסיבת העיתונאים עם ההמלצות את כורש ברנור ונותנת לו להציג את זה.
את הגורמים המקצועיים. זה לא היה חצי ציבור של המפכ"ל, עם כל הכבוד, לא הוא עשה את החקירה. בוא נשמע את הגורמים המקצועיים, זה נהוג לעשות בצבא גם, שאלו פיקוד צפון, כן, בוא תהיה בצד, שב, בוא נשמע את זה, בטוח שיש להם חומר שמאוד יעניין אותנו. זאת לא הייתה פרזנטציה של החקירה. זאת הייתה פרזנטציה, היא הייתה סיפור של אגו. לא, עכשיו. לא משנה, כרגע, אחרי אנחנו סיימנו ברוח הזאת שממשיכים גם להגן על המשטרה וגם לצאת החוצה על התקשורת, גם לפרסם ואולי לתת לאנשים אחרים להופיע כחוקרים, מה שקראתי טובי השחיינים. ניפגש בשבוע הבא. תודה רבה.